בוקר טוב חברים יקרים ואהובים, חיים טובים וארוכים, שם בשמכם וחכם 120, אנחנו בשער הביטחון, בגורם החמישי. בשביל לפתוח במישהו, רבי אליר, אני אקח את החייו, שיהיה לך מודל של שבעה דברים. אומר רבנו ברכה, בשביל לפתוח במישהו, הדבר הראשון צריך לדעת שהוא אוהב אותך אהבת נפש, דבר שני שהוא משגיח עליך, דבר שלישי שהוא חזק, כי אם הוא אוהב אותך ומשגיח זה לא יעזור אם הוא לא חזק. דבר רביעי אמרנו אמש, שצריך שהוא ידע באופן יסודי מה טוב בשבילך. מי שיתבונן יבין שהכל פה הכרחי. הדבר החמישי אומר רבנו בכי משהו מעניין. שחברו הוא מנהיגו היחידי מתחילת יצירתו והתפתחותו, בהיותו יונק ונער, בחור זקן וישיש עד סוף ימיו. למה? בשביל לפתוח במישהו אני מבין למה הוא צריך להיות חזק, למה הוא צריך לאהוב אותי, למה הוא צריך להשגיח עליי, למה הוא צריך לדעת מה טוב בשבילי. מה אכפת לי אם הוא יהיה איתי מההתחלה, מהשלונתי עד שאני אמות? למה? מה העניין? שמע סיפור. רבי אמור, שומע רבי אדמור, אמור האדמור, תקשיב טוב, סיפור חזק מאוד. הייתי עם אבא שלי לפני 8 שנים באמריקה, עשינו שם קצת, הוא הולך להכיר את החברים שלו שיתרימו למקום פה. הגענו לאיזה חבר שלו, אחד עשיר גדול, הוא רשם לי צ'ק $50,000. אני רגיל $500, $1,000. $50,000? אני התחלתי לדמיין איך אני הולך ברחוב וזרוק שטרות באוויר, מדביק שטרות לאנשים במצח. אני חוצים מהזה, יוצאים מהמשרד שלו, אבא שלי לוקח את הצ'ק, קורא אותו לקטור לפח. עכשיו רבי יצחק שואל לך שאלה, תגיד את האמת. אם אני כועס על אבא שלי, אני חכם או טיפש? טיפש! למה? אבא שלי עזב את העבודה שלו. עזוב, מגיל אפס הוא איתי, נותן לי, עושה בשבילי, מקלח אותי, מחתל אותי, מאכיל אותי, מורים פרטיים, עוצר את החיים שלו בשביל להגיע לבית ספר, הוא קורא לו, הבן שלך עשה ככה, הבן שלך עשה ככה. עזב את העבודה שלו שבועיים, להגיע איתי בשביל לאסוף כסף לארגון. אז עכשיו הגיע הצ'ק, הוא סתם קרא אותו, אתה חושב? כנראה שיש לו חשבון. זאת אומרת, שבלי לדעת מה היה איתי, מה היה איתי והוא ביחד, מאז שנולדתי עד היום, הרזומה הזה נותן לי את הכוח להאמין בו ולפתוח בו ב-100%. אל תדאגו, זה לא קרה באמת, זה משל. היינו ביחד באמריקה, אספנו כסף, אבל לא היה את השתי הסיפורים 50,000. זה היה $500 שהוא לא קרא אותם. אבל זה רק כדי להמשיל לנו מה זה באמת, כמה צריך שהמנהיג שלך, או שאתה בוטח בו, יהיה איתך מההתחלה, כי הרזומה נותן לך כוח להמשיך לפתוח בו. להאמין שהכל בסדר. אל תדאג, למרות שזה נראה לך לא טוב, זה טוב, זה מצוין. השם מזכה אותן, רבי יונתן היקר, ליום טוב, מצוין, מבורך, שכל מה שנעשה, נשכיל ונצליח, אמן כי יהי רצון.